כולם יציגו בקצרה לראש הממשלה. לפנות מזמנך היקר ולקבל את החבורה הנפלאה הזאת, לציין 20 שנה לתוכנית נעלה. תוכנית נעלה כשמה כן היא. חלק מהאנשים לא נולדו כשהתוכנית הושקה. נכון. בסך הכל התוכנית מוכיחת עצמה, 90% מהילדים נשארים בארץ, 90% מהילדים מקבלים בגרות טובה מאוד, ואפשר לומר גם יחד עם ההורים, שהובאו לאחר התוכנית כמעט 50,000 עולים יחד הגיעו לארץ יחד עם התוכנית הזאת. שמי סיגרד ויימר, אני מברזיל. פורטו אלגרי, ואני לומדת בבית החינוך גנר אלגרי. שמי ססי אברהם בילה, אני ממיסיונס ארגנטינה, וגם... שמי רפאל דן, אני בא מצרפת ולומד בקריית נוער בירושלים. מאיפה בצרפת? מפריז. שלום, שמי יוליה, אני מקזחסטן ואני לומדת בחוות הנוער. כמה יהודים יש בקזחסטן? הרבה. שלום, אני מרלנה מסלסקם, אני מפולין ואני לומדת במוסינזון. שמי אורט לובן, בוגרת נעלה, כרגע מדריכה של קבוצת יוט של אמריקה לטינית. שלום, אני שרה מורגיה, ממקסיקו. לא, גואדלחרה. בוגרת נעלה. רגע, יזם סטארט-אפ הייטק. כן, אתה מתמטיקאי? מחשבים ופיזיקה. שמי ז'קלין לוין, אני ממינכן, מגרמניה. למדתי במוסינזון בהוד השרון, ואני כרגע חיילת מדריכת אב"ח בצאלים. אני מאייר ויזם, ועומד בראש חברה שציירה ב-2007 את הבן שלך. עכשיו ציירנו גם את סמר שרנסקי בזמן. בבקשה, כן. יהיה לך עוד העתק. סבלה, אדם מפורסם באמריקה, אתה יודע מזה? לא. אולי תכיר לי אותי, ואני נגן בתזמורת סימפונית רשות השידור של ירושלים, והשנה התחלתי תפקיד חדש בפנימייה חוות הנוער כמנהל מרכז מוזיקה, קונטרבאס. שלום, שמי שרה לוין, אני בוגרת נעלין מוסינזון, אני עליתי מגרמניה מינכן, ועכשיו אני מש"קית בקשרי חוץ. שלום, שמי אולג קומליק, אני עליתי מגומל בבלרוסיה לקיבוץ ססה, בצפון, המקום הכי יפה בארץ. אני בוגר נעלה גאה, זה חלק מהזהות שלי, וזאת התקופה הנפלאה של חיי, ונעלה זהו פרויקט יפה, מיוחד במינו, הוא נותן לנו אפשרות, הוא סייע לנו לא רק להשתלב בחברה הישראלית, הוא נותן לנו הזדמנות וכלים להוביל בתחומים השונים של החברה הישראלית. וכל החבר'ה שיושבים כאן, הם מגלמים את זה בצורה נפלאה. ותודה על כך. תודה זו מילה קטנה, אבל המשמעויות שלה, שמגולמות בפרויקט הזה, הן אדירות עבור כל המשתתפים כאן והמשפחות שלהם. ברמה האישית, ויש לזה משמעויות אדירות ברמה הלאומית לעם ולמדינה, ופרויקט נעלה עושה את זה בצורה מיוחדת במינה ופשוט נפלאה. אז תודה על כל הדבר היפה הזה. נעלה עברה להיות תוכנית בינלאומית, זה העשור השני שלנו, בעשור הראשון היינו רק בחמה, והדבר השני שאנחנו בעצם מסתכלים לעשור השלישי. העשור השלישי את הכמות כבר עשינו, הבאנו תוכנית נעלה לכל העולם. העשור השלישי אנחנו רוצים ללכת עליו על נושא האיכות, להתחיל לפתח, בנוסף לכל מה שעשינו עד היום, תוכניות למצוינות, שיביאו לנו נוער, שבחלקו היום לא בא לנעלה. כל מיני בתי ספר. אני יודע עד כמה הוא טוב, יש לו בעיה שהוא עולה כסף. ודווקא בגלל זה בסופו של דבר, אחרי שהיו כל כך הרבה גברים לפרויקט, בסופו של דבר זה תמיד מסתיים אצל ממשלה. סוכנות עושה שיווק, גיוס, מיון, קונה כרטיסים, אבל בסופו של דבר ממשלה משלמת על לימודים, אבל זה פרויקט מאוד... לימודים ופנימיים. מדויק, כן. פרויקט מאוד מאוד חשוב, כדאי ציוני, ואני חייב להגיד, יש הרבה אבות לפרויקט, יש רק אמא אחת, זה ישעיהו. ובמשך כל השנים האלה, 20 שנה, בטח שגם אתה הרגשת, כל פעם שהוא מתקשר, אני אומר, אומי גוד, מה עוד לא עשיתי לנעלה? כי הוא הצליח להכניס לנו, לכולנו, הרגשות אשמה, שלא עשינו מספיק.
ואני חושב שגם בשביל זה גם ארגן את האירוח הזה. מאוד מתרשם גם הפעם, זה לא המפגש הראשון שלי עם נעלה, אבל אני מתרשם כל פעם המסע האישי שכל אחד מכם היה צריך לעבור, זה לא דבר קל. לבוא בגיל צעיר למקום, אולי ארץ מולדתנו, אבל ארץ זרה, מנהגים אחרים, חברה אחרת, וצריך להיכנס לזה. אני עברתי את זה בתור נער, כשהוריי עברו לכמה שנים לארצות הברית, והייתי צריך להתאקלם בחברה הזאת, והייתי עם משפחה, זה לא שהייתי בלי משפחה. וזה לא היה דבר שהיה קל לי, אז אני מזדהה עם הקושי של המעבר, ויש לזה יתרון. קודם כל, יושבים פה לפחות איזה 20 ראשי ממשלה. וכל אחד מכם עבר, צלח את החוויה הזאת, זו חוויה מבגרת, חוויה מאתגרת. אם אתם פה עושים מה שיש לכם כוחות פנימיים, כי אחרת לא הייתם עומדים במטלה הזאת. וזה דבר שדרש מכם הרבה כוחות. זה גם דרש מאיתנו דברים, מהמדינה, ואנחנו נתנו את זה בחפץ לב, ושמעתי את שוואתך, בקשתך, ואנחנו גם נטפל בשאלת המשאבים בנפרד, אבל אני חושב שמשאבי הנפש הם הכי גדולים. קודם כל משאבי הנפש, החיבור לארץ, החיבור למדינת ישראל, והנכונות לשים, להביא את העתיד שלכם לכאן באופן מעשי, לא רק עוד להזדהות עם העם היהודי בנכר, אלא לעשות את הצעד. זה צעד לא פשוט, צעד באופן אישי, אני יודע את זה, לכל אחד ואחת מכם. זה צעד גדול. מאחל לכל אחד ואחת מכם הצלחה בדרך שלו, אבל גם שתמשיכו כחניכי ובוגרי התוכנית, להמשיך לעלות, כן? צריך להמשיך לעלות. זה חשוב, בסופו של דבר הכוח חזק ביותר שלנו. אז אני באמת מברך אתכם, ואני לפסח. קודם כל, אני מברך אתכם לא רק לפסח. אני מברך אתכם בכלל, אני מברך אתכם גם לקראת חג הפסח. זה סוג של יציאת מצרים. נעלה זה סוג של יציאת מצרים. והגעה לארץ המובטחת. ולכל אחד מכם אני מציע ומאחל שתמשיכו לטפס במעלה ותגיעו לפסגות חדשות, פה, כאן, בארץ ישראל, במדינת ישראל. אז תודה רבה לכם, חג שמח.